קרניבורים יקרים, מה המצב? קפצתי ללונדון לבקר, לסקר ולהראות לכם את המקומות הכי שווים והכי רלוונטיים ב-2019. איפה לאכול, מה כדאי לאכול ועם מי לאכול. אז אתם מוכנים לזה? מתחילים. רגע, טעימה. במסעדה יפנית מסורתית אמרו לי לטבול את זה, זה מה שאני עושה. תקשיב, מוצץ בפה, אין טעמים כאלה, מקום מוצלח, קודו שרקו צ'רקו, זה המקום בלב לונדון. תוכלו לקבל את כל החוויה הזאת בנוסף וגיו משובח מיפן, אמיתי, אין דברים כאלה. ונסיים עם סאקה. אז חברים, נמלט להגיע לפה. יש לכם את האפשרות לעשות הכל בעצמכם, עם גריל שלכם כמובן, שזה מוכן ברמה שאתם רוצים. פשוט אוכלים, מניחים את זה בצד. לא הרמה שאני רוצה. עכשיו ניתן אותו, ניתן לו עוד מדיעה קטנה. וואטר יפן מסורתי. אתם מרגישים את זה מתפוצץ בפה, כל הטעמים, כל הכיף. אין דברים כאלה. בגלל שזה מגיע מיפן, יכולים להיות בראש הקט. וואו. כל שומני, רמה A5 זו הרמה הגבוהה ביותר דרך אגב. אז חברים, אני אמשיך לאכול פה, לפרק פה את כל מה שראיתם. אין צורך ללעוס, זה נמס לכם בפה, ממש ככה. אז קרניבורים יקרים, תודה רבה שצפיתם, נתראה ביעד הבא, מקווה יעד אקזוטי, נראה לאיפה שלחו אותי. אז תודה רבה שוב, וביי ביי.